אמרתי לו, אני מפקיע את זה. היית מוכרח לעשות את זה, כי אתה יודע שעכשיו היה 8-8. אתה ניגשת, עשית מזה 9-8, אם בני יהודה היו מפספסים, יכולתם לעשות את זה. אם הם מחמיצים בני את הבן גדול, הייתי מפקיע את השער לניצחון. חבל, זה לא קרה. השער שלך גם מצוין, אתה פשוט מצוין לפינה השמאלית, רגוע, שקט, השוער מזנק לפינה הימנית. לא, דווקא אני אסתכל כן. אני כבר בן 26. עמיתוש, איך עושה פרה? בליגת העל, בליגה לאומית. איך עושה כבשה? איך עושה כלב? ואיך עושה סוס? ואיך עושה ברווז? מחכה שמשהו יקרה, ובסיכומו של דבר הוא באמת ניגש והוא בעט והוא החמיץ שלום וחפרית שלום הרגשה נוראית, היה לפספס את זה איפה אבא? כי אילו אתה היית מצליח אבא 10-9 הוא מפחד, ואם באמת זה היה היום המאושר ביותר. כל הזמן שיש אם ואם, אז אי אפשר לצאת